יכול להיכנס. באיזה צבע הפמח? ורוד. ואיך אתה מרגיש עכשיו? עדיין יש עומס. איך היה לך השבוע, פרקליט? לא יודע. הרגשתי לא השבוע. לחוץ. לא עומד בתגבים. שום דבר לא קורה. שום דבר לא זז. אני כאילו מתקדם אבל עומד במקום. כל הזמן מבטיח לעצמי שעומדים להיפתח תקנים, אבל יודע שזה רק רעיון. שוב פגשת את המתמחה? לא. פרקליט. אני שונא אותה! אני מתלבשת עם בגדים צבעוניים. אני מזמנת עדים. זימון במסירה אישית. אני בחמש נסיבות הפסקים נחשקות בבית המשפט לנוער. אני מפרקת תיקים. אני ערימות של צילומים. מחפשת הנחיות, הנחיות פרקליט המדינה, הנחיות היועמ"ש. אני מגישה מועמדות למכרז, תוך כדי ההתמחות. אני יוצא מהמשרד ב9 בערב בקטע גבולי. אז מה? אני כותבת בקשות, כתבי אישום, חוות דעת. איפה שבתוכי אני עדיין מתמחה תורנית שמגישה כתבי אישום. אני מבלה זמן בלחפש פסיקה. בלי הנבו. אני רחל פרנדלי. אני חושבת תיקים במזכירות, ולפעמים שוכחת. אני לא מעיזה להתעסק עם יוחאי, אף פעם. אם אני אמות, זה יהיה כשאני מחכה למעלית. בקטע עקרוני, כל תיק מסמן תקופה, גם התכלת מסמן את ההמלצה הכואבת, אבל גם המגוננת. אני מכירה את טיבה, לא דווקא בחור נחמד. קפיטריה זה לחלשים. אני יותר יפה מסטודנטית בקליניקה. אני דוברת ערבית, שמתרגמת תמלילים, מתרגמת עדיות, מתרגמת סרטונים. אני עושה שחזורים, אני כותבת מזכרים, אני בעצם יודעת את המספר 19. אין לי שעות קסם, רק שעות נוספות. איכשהו השופטת שהכי הסתדרתי איתה היא קנטור. אני יורדת לקומה 15 ולוקחת פצצים. אני עולה לקומה 25 ונותנת דיסקים לשכפול, לא לרסיל, לעצמי. חזרתי מדין מעצרים. אני חוזקת תזכורת. אני מדגלנת תיק מוצגים כי זה ציוני. אני מזינה קיצור תקן ומתבאסת שבזבזו לי שעות נוספות. אני מתנדבת במסר כשמית העבירה לי את המסר. אני לא מוכנה ללכת לסווידן יותר. אני שונאת שוטרים, אני אוהבת שוטרים, אני בוטחת בחוקרי ילדים, אני בוטחת בשוטרים. אם למדתי משהו אחד בהתמחות, זה שלא ניתן להעריך מהימנות. אני לוקחת מאלפי כוסות, גם כפיות. אני מגישה הלכת מצע לעליון, מקבלת 200 ימים. אני מאמינה בפגרה כתקופה להשלמת פערים. אני טוענת לעונש, רק בהקלדה. בוא נגיד שאין לי סיבוס. בוא נגיד שאני כבר לא סוגרת תיקים מחוסר עניין לציבור. אני מאמינה שאין ניצחונות ואין הפסדים, יש רק אינטרס ציבורי. אני שמחת חיים, אני ליט אפשטיין. אני תיק מוצגים אלקטרוני, אני לילך תמיר. אני גם פה, קרובה. אני גם פה. אני חונה עם הרכב במקום מפוקפק. אני בקורס מבחני לשכה. יש לי מלא הופעות של עומר אדם. היום אני יודעת שפעם זו פגישה עם מאיה, יוסבגי. ידיד טוב שלי סנגור. אני כרטיס צילום. אני הדבר הכי טוב שקרה לך, מותק. אבל יש לך חלון במשרד, ואתה יכול לעבוד מהבית. ויש לך 50 שעות נוספות. מתי? השתלמות באילת, ולא בטבריה. תחושת השליחות, אני משמעותי. ועברת את מבחני הלשכה. לפני אפי נווה. חופשת לידה מדהימה. וחניה. מלא ציוד משרדי. וואו. כמה ציוד משרדי. אני לא חושבת שזה כל כך אתי. זה בסדר. אכן לא תדע. אקשן! אקשן! לא הצלחתי. אני יוצא ב9 בערב בקטע... בקטע גבולי. אז מה? למי הסתכלת? לא יודע. למה הסתכלת לשם? מה יש שם? קראתי את המסמך. איפשהו השופטת שהכי הסתדרת? לא. איפשהו השופטת שהכי הסתדרתי איתה היא קנטור. איפשהו לא. זה לא הגיוני. בוא נגיד שאני כבר לא סוגרת תיקים מחוסר ידיים. למה הידיים ולמה את לא עושה לא עם הראש? רגע, מה שכחתי קודם? מוצגים? אלקטרוני. אני תיק מוצגים. אלקטרוני! אני חוססת תיקים במזל. קיבלתי 200 ימים. אני של הלכות מצא לי... הלכות. לא. אני מתאבית, מתרגם תמלילים, מתרגם עדיות, מתרגם סרטונים, נכון? זימון במסירה אישית, טופס לא. הופעות של עומר אדם. לא זה. אני הדבר הכי טוב שקרה לך, מותק.
3, 4 אני הדבר הכי טוב הדבר הכי טוב שקרה לך, מות. מות. כי הוא עשה ככה. לא, כתקופה. אוקיי. אני מאמינה בפגרה כתקופה. אני מאמינה בפגרה כתקופה להשלמת אני בחמשת מסכמות התזכירים הנחשקות בבית המשפט לנוער. אני בחמשת מסכמות התזכיר. אני בחמשת מסכמות... זה מתבלבל כי זה ארוך. באיזה צבע הפמ"ח? זה גלום מהיר. אני לא זוכר מה אני אומר רגע. להתרומם? כן. רגיל. לאן? רגיל. ותראה את הקודקוד של הראש שלי? אתה יכול? אני שונא אותה! מה זה נתן? אוקיי, לא. ויש לך 50 שעות נוספות. 50 שעות נוספות. ואתה יכול לעבוד מהבית. ויש לך 50 שעות נוספות. לא יכול. לא מצליח לי. זה לא בטבריה. חופשה באילת. זה לא בטבריה. זה צריך להיות השתלמות, נכון? האילת הזה לא. זה חנייה.